שלום לכולם. אז כבר רכשנו קצת ידע לגבי חינוך הומניסטי בהרצאות קודמות. ההרצאה הזאת לוקחת אותנו בעצם ליסודות של החינוך ההומניסטי, שמתחילים מסוקרטס ואפלטון, ובמיוחד משל המערה. עכשיו, תמיד צריך לזכור, היו שם כמה דברים לפני סוקרטס ולפני אפלטון וכולי, ופשוט אנחנו יודעים הרבה יותר על מה שקרה מכתבי אפלטון והלאה, ובזכות אפלטון שכתב את סוקרטס. אבל זה לא שלא היו שם דברים קודם, צריך לזכור את זה תמיד. אז מבחינה הזאת, הרעיונות האלה שמתחילים ביוון העתיקה, יש להם היסטוריה שאנחנו פשוט לא יודעים עליה הרבה. מה שאני רוצה לעשות בהרצאה הזאת זה באמת לקחת רעיונות מתוך משל המערה שבו התבוננתם בווידאו שנמצא, וגם קראתם, אני מקווה, את הגרסה המקורית המתורגמת מיוונית, שיותת לכם קצת יותר את הטעם של איך הדברים באמת נכתבו. וכאן אני ארצה להביא את זה אל זמננו. אני ארצה בעצם לקחת איזשהו רעיון שאפשר לראות מתוך משל המערה, וליישם אותו על גישות חינוכיות באופן כללי, ואז למקם את החינוך ההומניסטי בתוך הגישות האלה. אז קודם כל שאנחנו מדברים על התקופה, אנחנו מדברים על המאות הרביעית חמישית לפני הספירה, וכתבי אפלטון שהופיעו בצורה של דיאלוגים. מה זאת אומרת דיאלוגים? סוקרטס פוגש בן אדם, לפעמים הוא פוגש יותר מבן אדם אחד, והוא שואל אותו איזושהי שאלה, בדרך כלל שאלה של הגדרה, שאלה של לנסות להגדיר מהו צדק, מהו חסד, מהי אהבה, שאלות ממש ברומו של עולם, ובדרך כלל מה שקורה בדיאלוגים האלה זה שהבן אדם מציע לו איזושהי תשובה, איזושהי הגדרה, סוקרטס מפריך את ההגדרה הזאת, הבן אדם מציע משהו אחר במקום זה, ויש פה איזה דיאלוג של רצו ושוב, שבדרך כלל נגמר במה שנקרא אפוריה. אפוריה זה אי ידיעה שיש בה איזו מבוכה מסוימת, שאני בעצם מגלה שאני לא יודע. חשבתי שאני יודע ואני לא יודע. והשאלות שסוקרטס שאל, שכאמור, סוקרטס היה מורה של אפלטון, אבל לא כתב בעצמו, ואפלטון כתב אותו, אז השאלות שסוקרטס ומאוחר יותר אפלטון שאלו, הן שאלות שהניחו את היסודות לפילוסופיה המערבית. עד היום עוסקים בשאלות האלה, והתשובות שהוצאו על ידי סוקרטס ואפלטון הן תשובות שעדיין דנים בהן, כמו שאנחנו עושים עכשיו. סיפור החיים של סוקרטס עצמו הוא סיפור מרתק שגם מסופר באחד הדיאלוגים של אפלטון, ובעצם הדפוס הזה שבו הוא הלך והסתובב באתונה ושאל צעירים כל מיני שאלות והתווכח איתם וכולי, באיזשהו שלב הרגיז את אנשי אתונה, וסוקרטס נאלץ לעמוד למשפט. האפולוגיה של סוקרטס זה אחד מהדיאלוגים שבהם סוקרטס בעצם מציע כתב הגנה על עצמו, כי אנשי אתונה לא ככה אהבו את העניין הזה שסוקרטס ככה גורם אנשים לחשוב יותר מדי, וזה בעצם מערער את האמיתות שעליהם הושתת השלטון, עליהם הושתתה החברה, ואנשים כאלה ביקורתיים בעצם בסופו של דבר יש בהם משהו מאוד מערער. אז תמיד תזכרו גם שכל כך נוהגים להאדיר את סוקרטס, אל תשכחו שהחברה המערבית בסופו של דבר הרגה אותו, כי סוקרטס בעצם עמד למשפט, לא הסכים לחזור בו, בניגוד לדוגמה נגיד של גלילאו גלילי, שבמשפט מול הכנסייה בכל זאת חזר בו לפחות כלפי חוץ. סוקרטס אמר שהוא מעדיף למות מבחינתו מאשר לחזור בו ממה שהוא יודע כאמת, וכאן אנחנו רואים את התלמיד שלו מגיש לו את כוס התרעלה שהוא נצטווה לשתות, כולם סביבו בוכים ואומרים לו אל תעשה את זה, אולי עדיף לך בעצם להודות בטעותך ולהפסיק להתנהל בצורה כזאת שאתה מערער כאן את הביטחון של האנשים. וסוקרטס, אתם רואים אותו, הוא היחיד שלא אבל כאן, והוא בעצם אומר לא, אני אשתה את הכוס הזאת כי בזה אני מאמין, ואדם שחי את חייו בצורה כזאת אין לו מה לחשוש בכלל מהמוות. אז צריך פשוט לשים את זה בקונטקסט, לראות איזה מין מורה סוקרטס היה, כמה הוא היה נאמן לעקרונות שלו, שזה עקרונות שקשורים מאוד בחינוך ההומניסטי, או מניחים את היסודות לחינוך ההומניסטי אפילו, תכף נראה. עכשיו,
הטקסט המכונן שהסתכלתם עליו, משל המערה, הוא טקסט שעד היום נחשב לטקסט שמצית את הדמיון מכל מיני כיוונים, והוא חדשני בהמון מובנים, גם מהבחינה הזאת שאפלטון כאן בעצם ייסד איזה ז'אנר ספרותי חדש שנקרא אוטופיה. אוטופיה, המשמעות של המין הזה, שום מקום בעצם. אוטופיה במובן זה שהוא מתאר איזשהו מצב אידיאלי. כי משל המערה מופיע בתוך דיאלוג הרבה הרבה יותר רחב שנקרא המתינה, זה בעצם שיחה בין כמה אנשים, ומשל המערה הוא אחד מהפסגות של השיחה הזאת, ובעצם המדינה מתארת את המדינה האידיאלית, איזה שלטון יהיה שם, איזה חינוך יהיה שם, איך בעצם תתקיים מדינה אידיאלית כזאת שהיא בעצם מייצגת את התפיסה האפלטונית. אז בעצם כבר הכרתם את התמות המרכזיות של משל המערה, ואני חוזר עליהם כאן בצורה מופשטת יותר, אני אסביר את ההיגיון העקרוני של המשל הזה, ואיך הוא קשור לחינוך, איך הוא לוקח אותנו לחינוך ההומניסטי. אז יש לנו פה את אחת התמונות של משל המערה, אפשר לצייר אותו בהמון צורות. הדבר העקרוני שיש כאן זה שני עולמות, אוקיי? יש כאן את העולם התחתון, עולם המערה, שזה העולם שנולדנו לתוכו, עולם שבו אנחנו האנשים האלה שיושבים ליד החומה הזאת פה, ובעצם לא יודעים מה קורה מאחוריהם, אנחנו נולדים למין מצב שבו אנחנו רואים את המציאות וחושבים שמה שאנחנו רואים הוא האמת, בשעה שבעצם מה שאנחנו מסתמכים עליו הוא החושים שלנו, והחושים שלנו על פי משל המערה מסגירים איזשהו היבט של המציאות שהוא לא זה שבאמצעותו אנחנו יכולים באמת לדעת את הדברים. וזה למה? כי מבחינת היוונים, בעצם עולם החושים מייצג עולם משתנה כל הזמן. זה עולם שאין בו ודאות, אוקיי? אתם רואים מצד ימין פה בעצם את כל הייצוג של העולם שבתוך המערה. זה עולם של תופעות, עולם שכל מה שאפשר זה להשיג בו סברה. סברה נחשבת למין ידיעה נחותה כזאת, זה לא ידיעה אפילו. סברה היא דבר שמשתנה מיום ליום, ואתה לא יכול באמת להחזיק פה. והאידיאל של היוונים לידיעה היה ידיעה נצחית, אמת נצחית, לא משתנה, היא חייבת להיות מופשטת לכם, כזאת שלא מגולמת בחומר, כי החומר בעצמו משתנה כל הזמן, ואמת אובייקטיבית היא לא תלויה באדם, בסובייקט, לא, זה לא שאני רואה את הדברים ככה והוא רואה אותם אחרת והכל בסדר, זה גישה של אמת אבסולוטית. הדרך לאמת הזאת עוברת דרך הפילוסופיה. העיון הפילוסופי של סוקרטס, עיון בעין, זה בדיוק השיחה הזאת, שהיא דגם לאיך בעצם מחפשים את האמת, וזה נעשה בחברה, זה נעשה יחד עם אדם אחר. אני מעלה טיעון, האדם השני מפריך את הטיעון, אני מנסה טיעון חדש, האדם השני מציע טיעון נגדי, ובאופן כזה מתנהל שיח ביקורתי, וזה בעצם המודל אולי הכי מובהק של חשיבה ביקורתית, שנולד במאות רביעית חמישית לספירה, עם הדיאלוגים האלה של פלטון, עם צורת ההוראה של סוקרטס. ויש כאן עוד חלוקות, אתם רואים גוף מול נשמה, מעשה מול עיון, עולם התופעות, עולם האידאות, כל הדברים האלה בעצם זה האונתולוגיה והאפיסטמולוגיה של משל המערה, שמניחים בעצם את היסודות לתפיסה של אפלטון באופן כללי. המילים האלה שאמרתי, אני עוד אתמקד בהם בהרצאה אחרת, אבל באופן עקרוני, אונתולוגיה זה מה יש בעולם, תורת ההוויה. אפיסטמולוגיה, תורת ההכרה, מה אני יכול להכיר בעולם הזה. ואפיסטמולוגיה ואונתולוגיה הולכות ביחד, אנחנו נדבר על הדברים האלה בהרצאה נוספת. באופן כללי, המשל הזה אפשר לראות בו משל שמתאר דרגות שונות של ידיעה, שיש פה 1, 2, 3 ו-4 בעצם שאתם רואים אותם. 1 זה הצללית של הסוס נגיד, 2 זה הדמות שבעצם האור שמוטל עליה מייצר את הצללית הזאת, ובעצם מספר 2 הוא יותר אמיתי מהצללית, כי הוא הדבר עצמו, והצללית היא רק הצללית של הדבר הזה. וכשהפילוסוף יוצא מהמערה,
אז הוא רואה סוס אמיתי, בהתחלה אפילו רק את הצל של הסוס כהשתקפות במים, אבל אחר כך הוא רואה סוס אמיתי, אוקיי? ואחר כך הוא מבין שהוא ראה סוס ועוד סוס ועוד סוס אמיתיים, ובעצם הוא מבין שיש פה איזה רעיון, רעיון של סוס. וזה הפלא הגדול, כן? תחשבו רגע על ילד שמראים לו, שהוא נולד, כן? בשנה הראשונה, מראים לו, הנה כיסא, והנה עוד כיסא, והנה עוד כיסא, ובאיזשהו שלב הוא רואה שההמון כיסאות האלה הם בעצם מגולמים תחת קטגוריה אחת. כי בתחילתם של הדברים, כל כיסא נראה כמו חיה אחרת. עד שפתאום הילד מצליח ליצור איזה רעיון כזה של כיסא, כך שכל כיסא שהוא יראה בעולם עכשיו, הוא יבין שהוא כיסא. אז אותו רעיון פה מגולם על ידי הסוס הזה, או כלב, או כל אובייקט שאתם מכירים, שיש ממנו הרבה סוגים, אוקיי? מחשב נייד, יש המון סוגים, אבל אנחנו מסתכלים על האייסר ועל האסוס ועל ה... לא משנה איזה חברה, כן? אנחנו בסוף מסתכלים, אנחנו רואים מיד, הנה מחשב נייד. ומחשב נייד הוא רעיון מהבחינה הזאת שמגולם בהמון המון דוגמאות שלו. אז זה ההבדל בין אידאה, שזה הרעיון הזה, לבין הגילום שלה בעולם החומר. והמהלך החינוכי הוא בעצם התקדמות אל עבר הארבע הזה, 1, 2, 3, 4, כשבסופו של דבר אצל אפלטון יש גם הגעה לרעיון של השמש הזאת. כי המודל שסוקרטס העמיד לחינוך הוא לא חקירה סתם לשם חקירה ופלפול. מטרת הפילוסופיה היא מטרה חינוכית, והיא להפוך אותנו לאנשים מוסריים יותר. איך אנחנו הופכים אנשים מוסריים יותר? בזה שאנחנו חוקרים לא רק עניינים כמו את הסוס הזה למשל, אלא דווקא בדיוק השאלות שסוקרטס שאל, מהו צדק, כן? יש המון המון מעשי צדק בעולם, ומעשים שהם ההפך מצדק, מהו הרעיון שהצדק הזה מגלם? הצדק הוא האידאה, כן? ומעל כל האידאות יש את אידאת הטוב, הטוב בהתגלמותו. הטוב בהתגלמותו זה בעצם המושא של כל החקירות הפילוסופיות האלה, וברגע שאתה יודע את הטוב מבחינת סוקרטס, אתה גם עושה את הטוב. חיי חקירה הם חיים של אמת, הם חיים מוסריים. זה המשוואה הסוקרטית. אז חינוך, לפי משל המערה, הוא בעצם מהלך של התפכחות, התעוררות מאשליה, כי אנחנו נולדים לתוך האשליה כאילו אנחנו רואים את האמת, ואנחנו בעצם לא, ואנחנו אפילו לא יודעים את זה, ואנחנו לאט לאט מחליפים את הסברות שלנו בידיעות, וזה אנחנו מבטרים על החושים לטובת השכל. וזה נעשה על ידי זה שאנחנו מסתכלים פנימה אצל סוקרטס. אמנם אנחנו כל הזמן בדיאלוג עם אנשים אחרים כדי להגיע לאמת, אבל התהליך הוא פנימי מהבחינה הזאת שהבן אדם מתפכח מאשליה, יש שם תהליך של התפכחות מזה שחשבתי שאני יודע ואני לא יודע. אז חינוך הוא מין תהליך אנכי כזה אם תרצו, ותכף נדבר על הדבר הזה. האדם המחונך האידיאלי הוא זה שיצא מהמערה מבחינת סוקרטס ואפלטון. אז כשחושבים על הומניזם ואכפתיות, נוסח סוקרטס, אז יש פה כמה הנחות יסוד שמוטב לאדם לדעת שאינו יודע מאשר לחיות בטעות. אוקיי? זה בעצם זה מה שמגולם בתהליך הפילוסופי הזה שסוקרטס בעצם יצר אותו יחד עם אנשים אחרים. עכשיו זה אומר עוד דבר חשוב, שבחינוך הומניסטי הסיפור הוא לא דווקא תשובה שאני מקבל, אלא המשך השיחה. בעצם המטרה פה היא לא להשיג עוד ועוד אינפורמציה, אלא ליצור טרנספורמציה, אוקיי? זאת אומרת, כשאני נכנס לתוך שיחה פילוסופית כזאת, המטרה שלי היא לא לקבל תשובה טריוויה כזאת, או הנה עכשיו זה ככה, וככה זה נשאר, והנה האמת הוודאית, כי בסופו של דבר, עם כל זה שסוקרטס ואפלטון דגלו באמת הוודאית הזאת, הדיאלוגים שלהם מוכיחים שכנראה בלתי אפשרי להגיע אליה, כי הדיאלוגים בדרך כלל מסתיימים בזה ולא מגיעים לאמת, אלא מסתיימים באיזו תחושה כזאת שאנחנו לא יודעים. ובאיזשהו מקום זה המצב של האדם הוא בדיוק הזה, שהוא חותר אחר האמת האובייקטיבית הזאת, אבל בעצם הוא לא מצליח לממש את הרצון הזה של להגיע לאמת האובייקטיבית.
עוד דבר שרואים פה זה שחינוך הוא לא העברת ידע, אוקיי? זה עוד פעם גילום של לא אינפורמציה, אלא טרנספורמציה, אלא בעצם אנחנו מתרוקנים, אנחנו מתרוקנים מידיעות שחשבנו שהן נכונות ומסתבר שהן רק סברות. ומה שהמורה עושה זה מייצר את התנאים להתפקחות הזאת. עכשיו, אם אנחנו מדברים על אכפתיות נוסח סוקרטס, אז בעצם אנחנו יכולים לחשוב על הדימוי שהוא עצמו דיבר עליו, הוא עצמו כמיילד של האמת. הוא בא ודואג לאותם צעירים התונאים ומנסה לחלץ אותם מהמצב הזה שבו הם חשבו שהם ידעו ובעצם הם לא יודעים. זאת אומרת שזה המצב הרצוי מבחינתו והוא מיילד באמצעותם את האמת. עכשיו צריך לשאול עם זאת, האם מה שהיה אכפת לסוקרטס הוא האנשים או שהיה אכפת לו בעצם מהאמת? בסופו של דבר, במשל המערה, הפילוסוף חוזר למערה מתוך איזושהי חובה מוסרית. המוסר שאנחנו רואים כאן כביטוי של חינוך הומניסטי הוא מוסר שאנחנו בהמשך נראה שהוא מאוד מזכיר את המוסר הקנטיאני. מוסר שהוא נחשב מוסר גברי שיש לו איזה חוק מאחוריו. לעומת זאת, אנחנו נראה גישות אחרות של דאגה אכפתית, גישות שהתפתחו יותר במאה ה-20 כמו אצל נל נודינגס, שם האכפתיות היא משהו שהרבה יותר קשור בלב מאשר בהיגיון. אז חינוך על פי משל המערה הוא בעצם איזו עלייה מדורגת כזאת, אל עבר יעד נשגב, אפשר אפילו לפרש את זה פרשנות דתית, לקרוא לזה הערה, אנחנו בהמשך נדבר גם קצת על בודיזם, אז אתם תראו את העניין הזה. אנחנו יוצאים מבורות שמעוגנת בהתבססות על החושים, ומפתחים את התבונה, זה התהליך של החינוך ההומניסטי כאן. ויש כאן מהלך עקרוני של חריגה, שתכף אנחנו נפתח אותו. חריגה אפשר במילה לועזית להגיד טרנסנדנציה, שזה בעצם מילה מאוד דתית, של חריגה מהיומיום אל עבר משהו מעבר ליומיום. במקרה של אפלטון, מהמערה אל העולם האידאות שמחוץ למערה. ופה אני רוצה קצת להרחיב את היריעה ולקחת את המודל הזה של משל המערה ולהסביר באמצעותו משהו עקרוני על חינוך. שאפשר להישען כאן על אנשים שונים, במקרה הזה מקס ובר, אחד מאבות הסוציולוגיה, שדיבר על מתח עקרוני בין שני סוגי חינוך, שתי איכויות אנושיות. יש חינוך ממסדי, מאורגן, מסליל, מקצועי, בירוקרטי, כן, זה המילה בירוקרטיה. לעומת זאת, יש חינוך שפונה לאירור הקריזמה שבאדם. כלומר, ההנחה היא שבכל אחד מאיתנו יש איזשהו גרעין פנימי קריזמטי שניתן לאירור, ויש חינוך מסוים שמעורר את הקריזמה הזאת, והחינוך הזה מוציא אותנו מהמערה, אוקיי? זה בדיוק הפילוסוף הזה שיצא מהמערה. לעומת זאת, יש את החינוך שהוא מושתת על התארגנות בירוקרטית, וזה יותר מה שאנחנו רואים כמערכת החינוך בעצם, כן? הביטוי הזה, המערכת, הוא ביטוי מאוד מאוד מובהק של הדבר הבירוקרטי הזה. עכשיו, מה שזה אומר לנו זה שבעצם צריך להבין שחינוך הוא תמיד איזושהי חריגה, הוא תמיד מנסה להביא אותנו למקום טוב יותר, אוקיי? כי כל חינוך מכוון לטוב, כלשהו. הטוב הזה פה נמצא במרכאות, כי הטוב הזה הוא לא תמיד נראה לנו טוב. למשל, מהבחינה הזאת, אפילו חינוך נאצי כיוון לטוב, אמנם זה טוב נוראי שמי שחשב אותו זה היטלר, כן? אבל גם שם, המחנך הנאצי חשב שהוא מביא לטוב כלשהו, אוקיי? ומהבחינה הזאת, הטוב הזה הוא תמיד איזשהו יעד שצריך להתממש בעתיד, ומהבחינה הזאת יש כאן תמיד חריגה מהמצב הנוכחי. אלא שאפשר לחרוג לעבר מטרות חינוכיות גדולות, ולזה אנחנו נקרא חינוך אנכי, כן? שמוציא אותנו מהמערה, ואז נקרא למטרות האלה ערכים כמו עושר, צדק, אהבה, כבוד האדם וכולי, ואפשר לחרוג למטרות מצומצמות יותר, וזה חינוך רוחבי בתוך המערה. לחרוג בגבולות המערה זה בעצם לממש את עצמי במובן הארצי, לספק את צורכי המדינה ודברים מהסוג הזה. אז יש לנו בעצם כאן שני מודלים עקרוניים של חינוך, כשבאחד אנחנו בעצם מחפשים לצאת מהמערה הזאת אל עבר אידיאלים נשגבים, ובשני אנחנו בעצם מסתפקים בנרטיב הרבה יותר מצומצם, נרטיב כלכלי לפי ניל פוסטמן נגיד, יש הוגים שונים שתיארו את המהלכים האלה,
ומה שאתם יכולים לקרוא הלאה את מה שכתוב כאן בכל אחת מהמסגרות. והרעיון העקרוני הוא אבל שחינוך הומניסטי יזוהה הרבה יותר עם החריגה הזאת מהרע, אוקיי? יש כאן שתי גישות עקרוניות לחינוך בעצם. אחת מתעסקת ביומיום, כן? היא עוסקת יותר במתן כלים, היא עוסקת יותר במימוש יכולות כדי לשרוד בעולם הזה, וזה יותר מה שאנחנו מכירים במערכת החינוך הסטנדרטית, נגיד. והשנייה היא עוסקת בעצם בנשגב, באידיאלים, בניסיון להביא את האדם למקום שהוא באמת חורג מהיומיום, כזה שדומה אולי יותר לאידיאלים שאפלטון דיבר עליו, לעולם האידאות. אז ככל שחינוך מכוון יותר למתן כלים ומדגיש את רמת החומר, ככה הוא מתרחק בדרך כלל מערכי הרוח של החינוך ההומניסטי. גם אם אנחנו מדברים על מה שנקרא אקולטורציה, כן, של הכרת יצירות תרבות ודברים מהסוג הזה, בחינוך ההומניסטי יצירות התרבות האלה, ההכרה שלהם היא בשביל להכיר את רוח האדם ולממש אותו, בעוד שבחינוך שהוא בתוך המערה אנחנו נכיר יצירות ספרות וכולי, בעיקר בשביל להיבחן עליהם לבגרות נגיד, כן, ואז המימוש הוא לטובת עולם החומר, לטובת דברים שהם הרבה יותר קשורים בהישרדות חברתית כלכלית. חשוב להבין אבל שסגסוג כלכלי לא סותר חינוך הומניסטי, אוקיי? אבל חינוך הומניסטי יראה בסגסוג כלכלי תוצר לוואי ולא מטרה בפני עצמו. אז עד כאן להפעם ראינו קצת איך אפשר לקחת רעיונות יסוד בתרבות המערבית, כמו משל המערה אופן החינוך של סוקרטס אל עבר החינוך בין זמננו, ולהבין בעצם שכל צורת חינוך יכולה להיות קצת ממופה על פי שתי האפשרויות האלה. אפשרות של חינוך בתוך המערה, שאולי היא חריגה אל עבר האש, נגיד, שמאירה את הדמויות ומייצרת הצללים. לעומת חינוך שממש מנסה לקחת אותנו אל השמש, אוקיי? וזה הכל מטאפורות, כמובן, שאפלטון אפשר לנו באמצעות המשל המופלא הזה שהוא כתב סביבות המאות רביעית חמישית לפני הספירה. עד כאן להפעם.